תודה רבה שיינברג. כולנו, אני מקווה עד עכשיו, כבר מודעים שהרבי מרזין והרב הרצוג היו מוקסמים ומונעים לצאת למסע אחר החילזון והתחלת. אבל נשאלת השאלה, מה הניע אותם? ויכול להיות שהמורשת המהותית ביותר שהם השאירו לנו הוא לא את פעולתם להגיע לקיום המצווה, אלא מה שהניע אותם. כי מתוך זה שנלמד על האש שבערה בתוכם, אולי גם אנחנו יכולים להדליק אותה ההתלהבות לצאת למסע החיים הראשונים שלנו. לדבר על המסע אחר התכלת מהזווית המעניינת הזאת, אנחנו פונים לראש בית המדרש של אוניברסיטת בר אילן, הרב שבתאי רפפורט. רגע, נו, שתי מיליון. אז הרב רפפורט, לפני שהוא הגיע למעמד של ראש בית המדרש בבר אילן, יש לו קריירה ארוכה ומכובדת ללימוד תורה. הוא לימד תורה בישיבת סופצ'ובר שבבית בגן, ואחרי כן בישיבת ההסדר בהר ציון, ושם הוא לימד עד שהוא כיהן כראש הישיבה בישיבת ההסדר שבות ישראל. שם הוא היה ראש הישיבה לאורך 20 שנה. רב רפפורט הוא המוסמך של רב משה פיינשטיין, ועורך כתביו של רב משה פיינשטיין, איגרות משה. הוא ידוע כמומחה ברפואה והלכה, אבל מה שמעניין אותנו היום, הוא גם מומחה בתחום התכלת. עכשיו אני מתכבד להזמין את הרב שבתאי רפפורט. שלום רבותיי, אני אדם שמרן ואוחז אומנות אבותיי בידיים, מדבר לידיים, לא במצגת, אז תדליקו את האור. אני רוצה באמת לאחוז בשולי גימתו של הרב שטיינברג ולדבר על היבט אחר בתורה ומדע שאיננו קשור לשאלה האישית, אלא לשאלת הזמן ומה זה בעצם מדע. אין ספק שהרשב"א דיבר על מדע, הוא דיבר על פילוסופיה. יש לנו פילוסופיה למדע, מדעי האדם זאת המצאה ישראלית, זה לא מדע, מדעי האדם, מדעי הרוח, זה humanity, זה לא מדע. המדע, הסייאנס, זה המדע המדויק. והנקודה הזאת, שהנקודה שאני רוצה לדבר עליה, היא באמת שאלה מאוד מאוד חשובה, האימון במדע המדויק. השאלה היא קודם כל, אני אתייחס קצת לפרופסור שטיינברג למקצוע שלו כרופא ואדבר על האימון לרופאים. מי שעוקב אחרי הספרות של הלכה ורפואה, הספרות הקדומה של הלכה ורפואה, מבין שהאימון ברופאים הוא לא אימון מדעי, אלא משהו אחר לגמרי. דניאל קנמן, שקיבל פרס נובל לעבודה של הכלכלה, כתב ספר נפלא שהוא נקרא Thinking Fast and Slow, לחשוב מהר ולאט, והוא מספר סיפור על קבאי מקנדה מונטריאול שהקציב קבאים שנכנס לתוך בית שהייתה שם שריפה, ומיד כשהחבר'ה נכנסו הוא אומר לכולם לצאת. כשכולם יצאו הבית התמוטט ושאלו אותו, תגיד, איך ידעת שהבית התמוטט? הוא לא ידע להגיד. התברר שהשריפה האמיתית הייתה בבייסמנט, הייתה מתחת לכניסה, ואם היו נשארים שם, כן, הרצפה הייתה מתמוטטת תחתיהם, והם היו מספיק. איך ידעת? לא ידע. לקח המון זמן, תחקירים ארוכים שלקחו ימים ארוכים, עד שהוא הבין מה שקרה. הוא אמר, כשנכנסתי, הרגשתי שהבית היה חם יותר מאשר אמור להיות על פי העשן והאש מתוך מה שאני אבין. אז כנראה שחשבתי באיזשהו מקום בנשמה שלי, שבמוח שלי, שיש אש במקום אחר, שהיא הרבה יותר מסוכנת מהאש שנראית, ולכן ציוויתי את הקן עובד לפנות את הבית. הדבר הזה, הרעיון הזה הוא רעיון מאוד מאוד חשוב, שמדבר על מומחיות שהיא מדעית, במובן שאני יכול לתת סיבה לכל דבר והסבר,
אלא זה אינטואיציה שהיא נובעת מתוך ניסיון נרכש, איזשהו מאגר שיש לנו במוח שאנחנו לא מודעים אליו, שכל מיני דברים הם ניסיונות שלנו, בתהליך שהוא לא מודע, נותן אינטגרציה של המידע הזה, ומקבלים על פי החלטות. כל אדם בחיים יודע את זה, מהרבנים והרופאים, וכל אדם יודע שכך הדבר עובד. אם אתם תסתכלו עד היום בחברה החרדית, אין אמון במדע הרפואה ויש אמון ברופא. לכן הולכים לרופא המנוסה ביותר, החשוב ביותר, אף ומי שקן אינפורמציה, האינפורמציה נמצאת בקצה האצבעות של כל מי שיש לו גישה לאינטרנט. והסיבה שלא מכשירים את זה, לא כי אסור להשתמש באינטרנט, אלא כן אמון במדע, יש אמון באנשים, באינטואיציה האישית של המומחים. וכך היה במשך דורות, זאת אומרת, הייתה אמון באינטואיציה שנרכשה מתוך ניסיון, אבל אמון במערכת מסודרת של מדע לא היה. אגב, מחקרים שנעשים בסוציולוגיה של הרפואה מימינו, מראים שהאמון ברפואה הולך ויורד. ככל שרפואה נעשית מדעית יותר, האמון ברפואה הולך ויורד, ואנשים מאמינים יותר למה שחברים שלהם, אנשים שצריכים לעבור ניתוח, אנשים חולי לב, אנשים חולי סרטן, מה הם אומרים על המחלה משפיע יותר על מה שהרופא אומר. וכך, ככל שהרפואה נעשה טובה יותר, האימון יורד. אבל האימון במדע הוא בעיה, לא דבר פשוט. כלומר שהמדע מגיע לתוצאות, שהתוצאות האלה הן תוצאות שניתן לסמוך עליהן ולקבוע עליהן מה שאנחנו עושים, זה דבר שלא פשוט. ואני חושב שגם גם מרזים, רב גרשון חנוך ליינר, וגם הרב הרצוג, הגיעו לזמן ולנקודת, לצומת כזו. הרב ליינר ורזילר בתחילת המאה ה-19, והרב הרצוג בסוף המאה ה-19, אבל אחרי שבמאה ה-18 בא לבואזיה והכימיה נעשה את הדבר שניתן, לפעול דבר מספורי, לפעול לא קוראים לו בערבית על כימיה, שלא שאני אומר, על כימיה, והדבר נעשה מדע, והדבר נעשה דבר שמקובל ככלי שאפשר באמצעותו לברר דברים, אני חושב שהם ראו פה איזשהו דבר של הגאולה, והשאלה של ההתעסקות במדע היא לא שאלה אישית, אלא שאלה של תקופה. אני אסביר את הנקודה. האינטואיציה של אדם היא יכולה לעבוד כל עוד הוא מדבר דברים בתחום הניסיון שלו. אבל אם תשאל שאלה אינטואיטיבית על התכלת, לא תוכל לקבל תשובה, כי אין אדם שחי היום שיש לו ניסיון ירחם. ואם יספר לך אדם שהוא זוכר את התכלת, הוא גם משהו מדבר עצמו, תגיד שהוא שקרן, הוא בוודאי או שהוא חוני המאגן והוא לא זוכר מה שהוא מדבר, או שזה התכלים שמספרים על זקני צפת שלא זוכרים חורף כזה, כי לא זוכרים כלום, כי הם מסכימים. אז אדם שאומר שהוא זוכר משהו לגבי התכלת, אז אין לך שום ניסיון שיכול להדריך אותך לדבר. בעיית פסיקה נוראה, בעיית הכלאיים. איך, האם מותר להשתיל עצים של תפוח של שקידים ושל שזיפים ושל אפרסקים על קנה שהיא באה מארצות הברית, נקראת האנסן, שהיא מין תרכובת של שקד ושל מישמיש? האם הדבר הזה מותר או אסור? אין פוסק בימינו שיש את הניסיון ואת התחושה לדעת אם הדבר הזה מותר או אסור, וכלים מדעיים לבדי הצו, אין לזה, אין אפילו קצחות מדעי להריץ. זה אנחנו יודעים היום. אבל הייתה תקופה במאה ה-19 שבאו ואמרו שהמדע יכול לפענח, אנחנו מגיעים במדע לפענוח העולם, אנחנו יכולים לתת כלים כמותיים וכלים הגיוניים כדי להבין את המדע. ואז שני אנשים אמרו, אם ככה אני יכול לפתור בעיות שהן לא בתחום הניסיון, שיסודם הוא לא אינטואיטיבי, אלא יסודם הוא הגיוני. ולכן השאלה היא לא בכלל לא שאלה של התעסקות במדע, האם המדע אסור או מותר. המדע הוא חובה. אם באמצעות המדע אני יכול לקבל תשובות לשאלות שהן שאלות הלכתיות, ואין כלי אחר, הכלי האינטואיטיבי, כמה שאני אלמד, כמה שישב ואלמד ורכוש ניסיון ואשמש רבנים, כלום לגבי התכלת לא יתברר לי, שום דבר לגבי התכלת לא יתברר לי, אז אני חייב לפנות את הכלי האחר, שהוא הכלי המדעי שאוסף אינפורמציה מן הארכיאולוגיה ומן הכימיה ומן הכימיה האורגנית ומן הזואולוגיה, ואני מתחיל
לקבל תשובה. אני רק אגיד מה שרציתי לרמב"ם, איך הוא מחפש את החלק. הוא אומר דבר כזה. אני יודע את הצבע. הצבע, כך יש לנו מסורת, שהצבע זה הוא מה שאנחנו קוראים לו בעברית, חלק. הימל, חלק השמיים, כך כותב המפרש המשנה, המשנה ליפשיץ, בפירוש המשנה, ההקדמה שלו ללכות שבת, המשניות על שבת, לידי כהונה, הוא כותב שם שיש שם פרק שנקרא לידי כהונה, הוא כותב שהתחלת הוא מה שאנחנו היום קוראים כחלק השמיים. הדבר הזה, בטח אנחנו יודעים על החילזון שהוא בעל חיים ימי, זאת אומרת דק, דק זה מה שחי במים. דבר שלישי, אנחנו יודעים שצובעים בנוזל שבא מגופו של החילזון. הוא אומר, דם יכול להיות הגדרה רחבה, לאו דווקא הנוזל שבו אתה חי, אבל זה נוזל שבא מגופו של בעל חיים ימי שצבעו כחול. אנחנו יודעים את זה, צריך לחפש, לשאול את הזואולוגים הימיים, מה הם יודעים, איפה יש בעל חיים כזה. אם נמצא כמה, נשתמש בכלים ההלכתיים, הסימנים של החילזון שכתובים בגמרא, ונברור ביניהם. אם אנחנו נמצא רק אחד, מצוין, לא נמצא אף אחד, יש בעיה. הוא לא מצא אף אחד. ואז הוא מצא את גנון הרוקחים, שבעצם הצבע שמפיקים לנו סביה, הוא חום כזה, אבל אפשר לשכנע אותו, להפוך אותו לכחול באמצעים של כימיה. ואז הוא אומר, אבל הרי זה לא כחול ממש, זה כחול באמצעים של כימיה. חוץ מזה, זה לא חילזון, זה גנון שיש לו זרועות שיוצאות ממנו. אז עכשיו הוא השתמש בכוח הפלפול העצום שלו, הוא אמר שהזרועות שלו מתחלזנות, הזרועות מקבלות צורה של חילזון. אבל האימון שהיה לו, שאם הזואולוגים אומרים שאין בעל חיים אחר שניתן להפיק צבע מן הנוזל של הגוף שלו, אלא רק זה, זהו זה, בזה נגמר העניין, מכאן ואילך, ואחרי הפלפול פתוחות, ואפשר להגיע למסקנות שאנחנו צריכים. הרצוג במאמר שלו בעיתון ההד, כרך זין, שנה זין חוברת א', ההד היה עיתון חרדי, ממש חרדי, אבל של הקרן הקיימת, כתב שם הרב קוק, כרך זה בגלל גם כן, אבל הכתיבה הייתה, ערך אותו אחי אמי, הרב מסורת שלו, רבי חנוך מסורת שלו, יש לו שם סדרת מאמרים ששם הוא מספר על המחקר שלו, מספר אותו בצורה חרדית, למדנית, לא בצורה מחקרית, שם כותב, יש עובדות היום, אנחנו יכולים לדעת עובדות, והרבה יותר בנאיביות שתחילת המאה ה-20, סוף המאה ה-19, מדבר שגם ארכיאולוגיה זה עובדות, ואגיפטולוגיה זה עובדות, וכל זה אני מתייחס אליהם כאל עובדות ברורות. מה הרעיון הוא שכאשר אני יכול לקחת ולדעת עובדות, נפתח עולם חדש. זאת אומרת, אין כבר גבול, אני יכול עכשיו להבין את הכל. ברגע שיש אמונה, אפילו שאמונה תמימה במדע, אני יכול עכשיו לדעת את הכל. אין שום דבר שנסתר מנגד עיניי. זאת בעצם התפיסה של אמונה. אתם יודעים שאחד הנימוקים בוויכוחים על התכלת היה שמקובל בשם הארי הקדוש שהתכלת נכנס בחורבן הבית ולא התגלה עד הגאולה. בתשובה שכתב הרב טרוק לרבי מרצין, הוא כותב שעכשיו שאתה עוסק בתכלת אולי התנוצץ, מתחיל להתנוצץ אור הגאולה. אבל אני יודעתי אור הגאולה מתנוצץ לא התכלת כדבר שהארי הקדוש אומר שיחזור עם הגאולה. אלא כמו שכותב ברטידר, לא מצאנו שהתכלת נעלם, בעל חיים לא נעלם. ואם בעל חיים נעלם, הוא לא יוכל להיווצר מחדש. אם כן הוא נמצא, רק אנחנו לא יודעים איפה, לחפש אותו ונמצא אותו. התפיסה הזאת היא גאולה אמיתית, זאת אומרת, היא גאולה מהגבלות של שכחה. אבל השם טוב אמר שהשכחה היא סוד הגלות, והזיכרון הוא סוד הגאולה. הזיכרון הוא יכולת ההתמצאות, היכולת לדעת. מה שהדברים שנשכחו מאיתנו, נשכחו כך כתוב, בקושי הגלות, בצער של הגלות. באותו רגע שאני אומר שאני יכול לדעת, אז כבלי הגלות מתמוססים. כבלי הגלות נעלמים, כמו הכבלים של הפשטן של שלשום.
זאת אומרת, עכשיו זה כמו מאורת שמריחה אש והכבלים נעלמים. הנקודה של החשש ממדע, הקונפליקט שיש במדע לתורה, הוא קונפליקט של תפיסה, האם אני עוסק בתורה או שאני עוסק במדע. היכולת שיש במדע לתת לנו דברים שאנחנו שכחנו כבר, לאפשר לנו לגלות אותם, לאפשר להבין אותם ולאפשר לדעת, אומנם זה בנאיביות שהם צריכים אותה של המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, היום הדבר, אנחנו יודעים שכל מאמר מדעי שנכתב, בוודאי יצוץ מאמר מדעי שיסתור אותו, שיחלוק עליו, אבל עדיין, כמו שאמר רבי יוחנן ריש-לקיש, מבין שנינו תתברר האמת, היכולת לברר את הדברים לאמיתה ולתת להם קימות ולהבין אותם, פה נמצאת הדיבה, וזה הדבר שהריחו לעניות דעתי גם הרבי מרזן וגם הרב הרצוג, הנה פה אנחנו פותחים פתח ענק שלא היה מקודם, פתח תורני רחב ומאיר שהיה סתום בפנינו קודם. לפי דעתי זה סוד נוסף של תורה ומדע שעולה על העניינים וצומח מתוך היחס לתורה ומדע של רבותינו הראשונים ושל הרמב"ם וצומח מתוך זה. אבל החזות של הגאולה בהתפתחות המדע בעולם שתאפשר לנו להבין את התורה, ההבנה האמיתית, זה בא בנקודה הזאת. את האש הזאת הציג באמת הרב מרזן והרב הרצוג, ואחד מהדברים שאנחנו צריכים לעשות אחרי שאנחנו קיבלנו את הלפיד לידינו, לא להסתפק בתכלת, אלא באמת לפנות אל המדע כפותר דברים שכבר נשכחו מאיתנו. ואף על פי שהנתיב לא נראה ברור, אנחנו צריכים לקחת אותו, להשתמש בו וללכת בו. תודה רבה.